זו שיחה עם חבר האקדמיה, פרופסור מחקר אברהם הרשקו, מהפקולטה לרפואה של הטכניון, הפקולטה על שם רפפורט. פרופסור הרשקו, עם תלמיד המחקר שלו דאז, פרופסור מחקר אהרון שחנובר, גם הוא מהטכניון, והמנוח פרופסור ארווין רוז ממכון פוקס צ'ייס לחקר הסרטן בפילדלפיה, ותלמידיו ועוזריו גילו החל מסוף שנות ה-70 ובמהלך שנות ה-80 של המאה הקודמת את מערכת היוביקוויטין לפירוק חלבונים בתא החי. תגלית זאת הוכרה כהישג יוצא דופן בביולוגיה של המאה ה-20, ואכן שלל הפרסים המדעיים שבהם הוכתר פרופסור הרשקו מעיד על ההד הבינלאומי העצום שעשתה התגלית. פרופסור הרשקו הוכתר כחתן פרס ישראל, קיבל את פרס וולף יחד עם פרופסור אלכסנדר ורשבסקי מקלטק, פרס לסקר עם הפרופסורים צ'חנובר וורשבסקי, פרס לואיזה גרוס הורוביץ של אוניברסיטת קולמביה עם פרופסור ורשבסקי, פרס אמת עם פרופסור צ'חנובר, הגריידנר אינטרנשיונל אוורד של קנדה עם פרופסור ורשבסקי, פרס אלפרד סלון של קרן ג'נרל מוטורס לחקר הסרטן, שוב עם פרופסור ורשבסקי, ולבסוף פרס נובל בכימיה בשנת 2004 עם הפרופסורים צ'חנובר ורוז. בשיחה הזאת ננסה להבין את הדרך שהוליכה לתגלית של מערכת היוביקוויטין, את מהותה וחשיבותה של המערכת הזו, ואולי אני אתחיל בכך שאני אשאל אותך, אברהם, מה הרקע של צמיחתך כמדען, בית גידולך והחינוך שקיבלת? תודה רבה על ההצגה. ידידי, פרופסור מיכאל פריי, אולי בגלל שהצגת אותי, לא הצגת את עצמך, אני אציג אותך. המראיין הוא פרופסור מיכאל פריי, פרופסור לביוכימיה במחלקה שלנו, לביוכימיה. הקולגה שלי יותר מ-40 שנה, ידידי הקרוב, והוא היה בעצם עד, היית עד לכל התגליות שהיו במעבדה הזאת. ואולי כדאי לראיין אותך. בינתיים נגיד לך תודה רבה. עכשיו בקשר לשאלה, היית על בית הגידול, כן? בית הגידול. אני חושב שיש בית גידול אנושי ויש בית גידול מדעי. שניהם חשובים. בית גידול אנושי זה בית המשפחה, בית אבא, בית אמא. היה לי מזל. עם בית גידול אנושי יוצא מן הכלל. אבא היה מורה ומחנך, והוא חינך דורות של תלמידים שאחר כך זכרו אותו בתור המחנך שלהם והמורה שלהם. אמא ז"ל הייתה אישה משכילה מאוד, מוזיקלית, ובבית קיבלנו המון תרבות. בעצם התרבות הייתה הדבר החשוב. זה הייתה הנושא לשיחה. הבית היה מלא ספרים, שקראתי את רובם. אחר כך, כאשר שלחו אותנו לבית ספר, אז הדבר העיקרי זה היה החינוך. אנחנו היינו עולים חדשים, באנו לארץ מהונגריה ב-1950, ואבא נשלח בתור מורה ללמד במעבלת קסטל. ועם זאת, שלחו אותנו לבית ספר פרטי, אולי הכי יקר בירושלים. אני חושד שיותר מחצי המשכורת של אבא שלי הלך על השכר לימוד שלנו.
האם זה היה מוצדק, כדאי, אני לא יודע, אבל זה מראה עד כמה שההשכלה הייתה חשובה להם. שלחו אותנו, אותנו זה אחי ואני, לימוד מוזיקה, קונסרבטוריום, שלדעתי לגבי זה היה בזבוז כמעט מוחלט. עוד פעם, אבל מראה את חשיבות ההשכלה והחינוך. אז באתי מבית שההשכלה... זה לגבי בית הגידול האנושי, שאני חושב שהיה חשוב מאוד, הייתה לו השפעה מאוד גדולה גם על התפתחותי במדע, כן. אחר כך היה לי מזל גדול בבית הגידול המדעי. אני למדתי רפואה בהתחלה, ואחר כך במדעי הרפואה, לומדים הרבה מאוד מדעי רפואה, והתחלתי להתעניין במדעי הרפואה. הייתה אפשרות לעשות הפסקה של שנה בלימודי הרפואה, ללכת למעבדה, ובחרתי בפרופסור יעקב מגר מהפקולטה לרפואה בירושלים, שהוא היה ביוכימאי, לדעתי דגול. הוא לא ידוע כל כך, בגלל כל מיני סיבות שאני לא חושב שאני אכנס אליהן, אבל הוא היה ביוכימאי גדול, בעל ידיעות עצומות במדעי הרפואה. הוא היה גם ביוכימאי מאוד קפדן. כל ניסוי היה צריך להיערך עם כל הביקורות, ביקורות חיוביות, ביקורות שליליות. כל ניסוי היה צריך להיבחן מכל הכיוונים, לחזור עליו בצורות שונות בשביל לאשר מה התוצאה. ובכן, ליעקב מגר אני חייב את הרקע, את הבסיס של ביוכימיה בסיסית, ביוכימיה קפדנית וביקורתית. אחרי הדוקטורט שעשיתי אצל מגר, כלומר אחרי לימודי הרפואה עשיתי צבא ואחר כך דוקטורט אצל מגר, אחרי הדוקטורט הלכתי כמו מרבית האנשים לפוסט דוקטורט, ללימודים לאחר הדוקטורט בארצות הברית באוניברסיטת קליפורניה בסן פרנסיסקו אצל גורדון טומקינס. עכשיו גורדון טומקינס היה, אני חושב, בדיוק ההפך ממגר. היה לו המון דמיון. על כל בעיה הוא שפה רעיונות. הוא היה מעיין נובע של רעיונות. זה נהדר. מאידך הוא לא הקפיד כל כך על ביקורות. לא הייתה לו ביקורת עצמית, גם לא הקפיד על ביקורות בניסויים, וזה הוליך אותו לצרות. אבל הוא הייתה לו השפעה עצומה על אנשים אחרים. הרבה אנשים מאותו הדור חווים לו חוב של סטימולציה על ידי הרעיונות שלו. בטח שמעת את הסיפור של נירנברג ועוד הרבה אחרים. וגם אני חייב לו. עכשיו, בעצם היה לי מזל שקיבלתי את ה... היו לו שני המנטורים האלה, מגר וטומקינס. ששילבו לי ביחד, כי במדע מה שחשוב הוא שיהיו רעיונות, תהיה יצירתיות, אבל מאידך של לבחון בקפדנות את הרעיונות שלך, אם הרעיונות אכן נכונים, לעשות ניסויים מבוקרים בשביל לבחון את הרעיונות. אני חושב שקיבלתי אולי, מכיוון שקיבלתי חינוך משני אלה, וקיבלתי מין מיזוג של שתי הגישות, זה השפיע אחר כך על העבודה שלי. וזה בעצם היה בית הגידול המדעי שלי. אני יודע שכאשר אתה היית בסן פרנסיסקו אצל טומקינס, עשית שתי עבודות שונות. ורק אחת מהן הייתה מוקדשת לפירוק חלבוני. זאת הייתה בעצם העבודה הראשונה שעשית, שנגעה בשאלה של פירוק חלבונים בתוך התא החי. אולי תספר כיצד התעורר אצלך עניין בשאלת פירוק החלבונים, ומדוע חשבת בזמנו, בצדק כפי
הוכיח ההיסטוריה, שזאת שאלה חשובה. איך התחלתי להתעניין בפירוק חלבונים? זה היה מיזוג, אני חושב, של מקריות ושל החלטה, כמו שקורה הרבה פעמים בחיים. המקריות הייתה, טומקינס עבד באותו זמן על השאלה כיצד חלבונים מסוימים מיוצרים בהשפעת הורמונים קורטיקוסטרואידים. ייצור חלבונים והשפעת ההורמונים על זה. ובעצם היה כאן בארץ, נתן הרצאה על זה, חשבתי שזה מאוד מעניין, לכן רציתי, לכן בחרתי. זה היה לפני שנסעתי. לפני שנסעתי אליו. לכן נסעתי אליו, כי מצא חן בעיניי האיש, מצא חן בעיניי הבעיה. אבל כשהגעתי למעבדה שלו הייתה הבעיה. מצאתי בעיה. הבעיה הייתה מעבדה עצומה. היו שם 25 פוסט-דוקטורנטים. כולם עבדו בעצם על אותה שאלה. כיצד הורמונים קורטיקוסטרואידים מייצרים את החלבון הזה. ולא אהבתי את זה. לא אהבתי להיות ככה עוד חלק עוד בורג במקהלה הזאת, אם תרצה, או במכונה הזאת. ולכן ביקשתי את גורדון, האם הוא יכול לתת לי בעיה אחרת. אז הוא אומר, כן, אולי תחקור את הפירוק של אותו החלבון, לא את היצירה של אותו החלבון, את הפירוק של אותו החלבון, כי זה מעניין בעצם. החלבון, כמו איזה אנזים מסוים, כמו האנזימים אחרים של בקרה, בעלי קצב פירוק מהיר, זמן חצי חיים של שעתיים, שלוש, ובעצם אפשר לבקר את הרמה לא רק על ידי שינוי בקצב הסינתזה, גם על ידי שינוי בקצב הפירוק. אז אולי תנסה את זה. ואז הלכתי לספרייה וראיתי, קראתי מה ידוע על פירוק החלבונים ומצאתי שבאמת זה בעיה חשוב, זה משהו חשוב, כי חלבונים יכולים להיות החלבונים שהם המכונות שלנו בגוף, יכולים להיות מבוקרים לא רק על ידי שינויים בקצב הסינתזה, שאז כולם עבדו על הסינתזה, אלא גם על ידי שינויים בקצב הפירוק. מידך מאוד, מעט מאוד ידוע על איך כיצד חלבונים מפורקים, בעיקר לא ידוע מה הסיבה לבררנות הגבוהה, לסלקטיביות של פירוק. לבררנות אתה מתכוון? בררנות אתה מתכוון שחלבון מסוים מפורק מהר מאוד, יכול להיות תוך דקות או שעות, חלבון אחר הרבה שעות, חלבון עוד אחר בכלל לא. כלומר, יש כאן בררנות. המערכת שמפרקת חלבונים יודעת לפרק איזה חלבון באיזה קצב. עכשיו, בררנות הייתה חשובה, כי בעיקר חלבונים בקרתיים, חלבונים שעשו בקרה בתא, הם היו בעלי קצב פירוק מהיר. כלומר, היה ברור שיש איזשהו תפקיד בפירוק המהיר של החלבונים האלה, בתפקיד אותם החלבונים בבקרה של תהליכים, תאים שונים. לכן חשבתי שזה תהליך חשוב, תהליך מן הראוי, תהליך שראוי לעבוד עליו. והתחלתי לעבוד על זה בשמחה רבה. אוקיי, מה בעצם היה ידוע, אתה אמרת ככה באופן מהיר, מה היה ידוע על פירוק חלבונים בתא, נאמר, תחילת שנות ה-70? מעט מאוד, מעט מאוד. היו ידועים אנזימים מפרקי חלבונים ואנזימים פרוטאוליטיים, שרובם נמצאו בעברון שנקרא ליזוזום. והליזוזום הוא מין שקית כזאת שמכילה כל מיני אנזימים מפרקים, שמפרקים חומרים שונים של התא, כולל חלבונים, אבל הוא מין בלען כזה, הוא מין קיבה קטנה של התא. החלבון בשביל להתפרק צריך להגיע לתוך השקית הזאת. הוא יכול להגיע, כרגיל מה שהיה ידוע הרוב, מגיע מחוץ לתא, בתהליך של, לא חשוב, אני לא רוצה שזה תהיה הרצאה טכנית, אני לא אגיד שמות טכניים, לא חשוב שם התהליך, אבל הוא בולע חלבונים שמגיעים מחוץ לתא. היה גם ידוע במידה פחותה, וזה הייתה תהליך, זה הייתה תגלית חשובה של דדיב מבלגיה. דדיב גם מצא שאותו הליזוזום גם יכול לבלוע חלקים של התא עצמו, מהציטופלזמה או חלקים אחרים של התא. אבל לא היה נראה שהתהליך הזה הוא תהליך סלקטיבי, מכיוון שהוא בולע
את כל החלבונים שהוא, רואה באזור, רואה מלכאות. לכן הליזוזום יכול, היה יכול, הפירוק בתוך הליזוזום היה יכול להסביר פירוקים, פירוק מסוים, אבל לא את התהליך הבררני החשוב של פירוק של חלבונים בקרתיים. יש עוד תפקיד שלא הזכרתי עד עכשיו, של פירוק מהיר של חלבונים, זה סילוק של חלבונים בלתי נורמליים. זה היה ידוע כבר אז, שהתא יש איזושהי מערכת שמסלקת במהירות חלבונים בלתי נורמליים שיכולים להפריע לפעולת התא. ועוד פעם, הליזוזום, כיצד הוא יכיר שחלבון מסוים הוא חלבון בלתי נורמלי. ובכן, היה ברור שחסר כאן מידע חשוב על המערכת, היה ידוע, זה הדבר היחידי שהיה ידוע. היו כל מיני תיאוריות לגבי הבררנות, התיאוריות האלה כולם לא היו מבוססות על שום מידע ניסיוני, או על מעט מאוד מידע ניסיוני שהיה, ובאמת, עם הזמן, נמצאו כמופרכות. והפירוק הזה, הפירוק הלא ליזוזומלי, הבררני, האם זה תהליך סטיחי או שמה נדרשת השקעת אנרגיה לשם כך? נדרשת השקעת אנרגיה, וזה בעצם היה ניסוי שעוד יותר הדליק את אצלי, אצלי את הרצון למצוא את המנגנון, ואני אראה את הניסוי שעוד עשיתי אצל גורדון טומקינס. אני לא אראה הרבה ניסויים, אראה סך הכל שני ניסויים וסכימה מסכמת, וזה אחד מהם. וגם אני מקווה שלא צריך להיות מומחה לביוכימיה בשביל להבין את הניסוי. בדקתי אז את הפירוק של החלבון המסוים שהתעניינו בה. זה היה בתקופה של הפוסט-דוקטורט שלי עם טומקינס. פורסם בעיתון, Journal of Biological Chemistry. היה ידוע שהאנזים המסוים הזה, טירוזין אמינוטרנספרז, שמו לא חשוב, מתפרק במהירות. אתם רואים, בערך 50% מתפרק תוך שעתיים עד שלוש. ואז הוספתי חומר שנקרא פוטסיום פלואוריד, שהוא רעל. בעצם מרעיל את יצירת האנרגיה בתאים. עכשיו, למה הוספתי אותו? כי היה ידוע עוד לפני כן מתצפיות במעבדה של טומקינס, שאם מעבירים את התאים, זה תאים בתרבית, אם מעבירים את התאים לתרבית ענייה, שאין בה הרבה חומצות אמיניות ודברים טובים, הפירוק יותר מהיר. אז חשבתי, אנחנו נעשה פירוק עוד יותר מהיר, ניתן להם ריאלים, יתפרק עוד יותר מהיר, קרה בדיוק ההפך. הפירוק נפסק, ולא חשוב מתי נתתי, כאן זה החיצים של מתן הפלואוריד, הפירוק נפסק. כלומר, הפירוק דרש, הפירוק המהיר של הטירוזין אמינוטרנספרז דרש אנרגיה. ומאוד התרשמתי מזה, מדוע צריך אנרגיה, וזאת מכיוון שאנזימים פרוטאוליטיים הידועים לא דרשו אנרגיה בשביל פעולתם. עכשיו, הלכתי לספרייה עוד פעם, ומצאתי שבעצם כבר מישהו מצא דבר דומה לפניי. איש בשם סימפסון מצא מספר שנים לפני כן, שהשחרור של חומצות אמיניות מחתכים של כבד, גם כן מעוקב על ידי מעכבי אנרגיה. עד היום לא ברור מה זה היה השחרור הזה, יכול להיות שזה היה פירוק בליזוזומים, גם לא חשוב. אני חושב מה שחשוב הוא הרושם שעשר עליי, שזה נורא מאוד הרשים אותי. מאוד הרשים אותי שהפירוק של האנזים הזה דורש אנרגיה, ונמצא אחר כך שזה כללי לכל חלבוני התא, הפירוק של כל חלבוני התא בתוך התא דורש אנרגיה, בניגוד לחלבונים מחוץ לתא, נגיד עיכול בקיבה לא דורש אנרגיה, וזה העיר אצלי את השאלה, מדוע צריך אנרגיה? מבחינה תרמודינמית, ההיגיון היחידי שצריך אנרגיה בשביל תאריך אקסותרמי, הוא בשביל להכניס סדר, בשביל הספציפיות. וכן חשבתי שאולי ההשקעת האנרגיה דרושה בשביל הספציפיות, הסלקטיביות של המערכת, ואולי אם אנחנו נבין את התפקיד של אנרגיה, של השתתפות האנרגיה בתהליך פירוק החלבונים, אולי גם נבין כיצד מפורקים החלבונים. ומאז בעצם נהפך אצלי למין
אידאה פיקס שאני מוכרח למצוא מדוע, כיצד אנרגיה, כיצד אנרגיה משפיעה, מעורבת בפירוק של החלבונים. בעצם מהו הפירוק, מהי המערכת שמפרקת חלבונים בתוך התאים, ומדוע היא דורשת אנרגיה. אז אנחנו עומדים בשנת 71, אתה חוזר לארץ, נוסדת שנים ספורות לפני כן פקולטה לרפואה בחיפה, בטכניון, ואתה מייסד מעבדה משלך, כאשר בידיך בעצם נמצאת התוצאה הזאת, פלוס אידאה פיקס שאכן לאנרגיה יש תפקיד חיוני בלתי ידוע. וכפי שידוע לי ממקורות מסוימים, עברו כמה שנים מאז שהגעת לטכניון עד הניסוי הראשון שהיה ממש breakthrough. מה קרה בשנים האלה ומה עיכב או מה היה המניע לניסוי הקריטי שפתח את הדרך ליתר העבודה? במשך, כמו עברנו לכאן, ניסיתי מחלקה של בעצם 3-4 חדרים, זו הייתה כל המחלקה לביוכימיה. אני הייתי ראש המחלקה, ואני חושב שאתה היית סגן או משהו כזה. אני הגעתי שנה אחרי זה, כן. הגעתי ב-73, ואני יצאתי למלחמה, אז מאמצע 74. אוקיי, אז אנחנו היינו כל המחלקה. אבל לא זה, ולא התקדמתי בכלל במשך איזה 5-6 שנים. עכשיו, לא התקדמתי לא בגלל שהיינו בשמה, כי ההפך. את כל פריסת הדרך אחר כך גם כן הושגה בבניין המנזר. למרות התנאים... אולי תסביר מהו בניין המנזר. בניין המנזר זה בניין... אנחנו כאן נמצאים איזה 200-300 מטר מבניין קטן, בנוי מאבן, שנבנה כבית ספר לבנות קתוליות, אני חושב. בסוף המאה ה-19. וכשנבנה הפקולטה לרפואה, נבנתה, אז התחילו לבנות את הבניין הזה, ואמרו, תהיה שם כמה שנים ואחר כך נעבור. כמה שנים האלה היו איזה 16-17 שנה, משהו כזה, כן. בינתיים היינו שם, בתנאים מאוד פרימיטיביים, כל מיני בלטות מתנועות. היו גם יפה, כן, היו גם דברים יפים כאלה, קירות עבים. לא היה חדר קור, שמי שמכיר, צריך חדר כזה קר, כמו פריג'דר גדול שבו מכניסים מכשירים, אז עבדנו עם מקררים מקונדיטוריה, והשתתחנו על הרצפה בשביל לראות האם המכשירים עובדים או לא עובדים. אבל בסך הכל אני מתגעגע על המקום, כי היה נחמד, וגילינו שם תגליות. אבל לא גילינו תגליות מיד. במשך שנים, חיפשתי מערכת, בעצם מערכת ביוכימית שמפרקת חלבונים בתלות באנרגיה. כלומר, התלות באנרגיה זה היה הכרחי. מערכת ביוכימית זה מערכת שפותחים את התא ורואים ומוצאים את התהליך, מוצאים תהליך שהוא מחכה את התהליך שקורה בתאים השלמים. וזה חשוב מאוד בביוכימיה, כי אחרי, אם פותחים את התא, ואם מוצאים מערכת שמחכה באופן נאמן את מה שקורה בתא החי, אחר כך אפשר לפרק את המערכת לגורמים, ולראות כיצד המערכת, לבודד את מרכיבי המערכת, לראות כיצד המערכת פועלת. וניסינו את זה בכל מיני, מכל מיני עם תמציות, מכל מיני מקורות, מכבד ומחיידקים, או שלא עבד בכלל, או שאם, ותמיד ניסינו את הוספת חומר בשם ATP, אני מסביר דברים פשוטים, כי זה דברים פשוטים לביולוג או ביוכימאי, אבל כי זה מיועד לקהל הרחב, ATP הוא המעביר של האנרגיה בתאים, ובכן חשבתי שאם התהליך דורש אנרגיה בתאים, הוא ידרוש ATP בתמצית, הוספנו ATP וראינו האם יש פירוק אנרגיה תלוי ATP. לא מצאנו כלום מסיבות שונות. לפעמים מצאנו ארטיפקטים, שעד שמצאנו שזה ארטיפקט זה שזה שטויות שיש במבחינה,
חשבנו שזה פירוק חלבונים, זה היה בעצם פירוק ATP, במשך שנים. ומה זה, מצאנו, זה כבר הייתה קבוצה רצינית, זה כבר היה 4 סטודנטים, ועוזר מחקר, ואני, והייתה גם פוסט-דוקטורנטית, צפי, אם אתה זוכר אותם. כולם ניסו את זה. עד כדי כך שבאה אליי חברה טובה שלי מירושלים לתת סמינר, לאה רשף. ולאה רשף אמרה לי, אברהם, איך אתה מעיז? איך אתה מעיז לשים 4 סטודנטים על שאלה שלא יצא ממנה כלום? כי הייתי עקשן לזה. ודבר אחד כן יעזר לי, בניין המנזר הזה והרחוקות, המרחק ממרכזי הביולוגיה של אז. מרכזי הביולוגיה של אז היום, כמו אולי מה שחושבים היום, נכון, ויצמן וירושלים, וכן הייתי בפריפריה, הייתי על אי בודד, כן. ואולי זה עזר לי שהייתי על אי בודד לדבוק בבעיה קשה מאוד. כי במקום אחר, אז היו דורשים ממני, מה, אתה לא הולך לך, לא תקבל קביעות, כאלה דברים. היה קיים עליי הלחץ של הציבור המדעי, וכאן הייתי חופשי מהלחץ של הציבור המדעי, לפחות לשנים אחדות, וזה עזר לי. עד שמצאנו, כן, מצאנו מערכת, מרטיקולוציטים, מתאי דם צעירים, שמפרקת חלבונים באמת בתלות באנרגיה. ואחר כך השתמשנו במערכת הזאת בשביל לברר כיצד המערכת פועלת. אז ב-77 כבר היה בקבוצה שלך אהרון שחנובר, וכאשר עליתם על העניין הזה של רטיקולוציטים, הוא ביצע ניסוי שהיה בעצם הפתח ליתר העבודה. זה היה באמת ניסוי לכאורה פשוט, אבל מלא משמעות. אולי תאר את הניסוי. אהרון היה באמת בר מזל עצום, כי הוא לא הגיע, הוא הגיע אחרי שמצאנו שרטיקולוציטים הם מערכת טובה. זה ידענו, לא היה צריך עוד פעם לנסות לבדוק את כל הדברים האפשריים שלא עובדים. ידענו, אבל לא ידענו כיצד זה עובד. ואז אמרנו, טוב, אנחנו צריכים לעשות, לקטע את המערכת. לקטע, כלומר, להפריד את המערכת לחלקה ולראות מה החלק, האם יש חלקים שונים ומה החלקים השונים עושים. להפריד כך שהיא לא תעבוד, ואחר כך לצרף בחזרה את החלקים ולעשות רקונסטיטוציה. כן, כן. שוב, לא בדיוק, לא בדיוק. תכף אני אראה את הניסוי. הניסוי הבא. כן. כן, זה הניסוי. פורסם בעיתון לא הכי יוקרתי בעולם, BBRC, שכרגיל אנשים שולחים את השם מאמרים שלא מתקבלים בעיתונים אחרים, אבל זה שלח לי דווקא ישר לא, כי חשבתי שזה תוצאות פרלימינריות, שזה עדיין רק הצעד הראשון, אבל היה באמת הצעד הראשון, והיה צעד חשוב, ולכן עד היום אני אוהב את את המאמר בעיתון הקטן הזה, ובוצע, כפי שאמרנו, על ידי אהרון שחנובר, שהתחיל אז עבודת דוקטור אצלי. עכשיו, המטרה הראשונית לא הייתה לקטע, המטרה הראשונית הייתה בעצם להיפטר מההמוגלובין. רטיקולוציט, שהוא תא דם צעיר, בערך 90% של החלבון בו הוא המוגלובין. ואצל פרופסור מגר עוד למדתי שיטה, איך מתפרטים מהמוגלובין, על קולונה מסוימת, עמודת מחליף אניונים, שבה ההמוגלובין לא נקשר, וכל החלבונים המעניינים כן נקשרים. וחשבתי, בסדר, קודם כל נתפטר מהמוגלובין, אחר כך נתחיל להפריד את המערכת לחלקה. להפתעתנו, התפטרנו לא רק מהמוגלובין, התפטרנו גם מכל הפעילות. אתם רואים, עוד פעם, לא צריך להיות מומחה, אבל אם נגיד, לא אם מוסיפים ATP, שהוא מקור האנרגיה, היה פירוק
בליזד זה התמצית של הרטיקולוציטים, היה פירוק של אותו הגלובין חזק עם ATP, אבל בלי ATP היה מעט מאוד. ואז קיטנו, או אהרון קיטע את המערכת לשני מרכיבים. מקטע אחד זה המקטע שלא לא נקשר לעמודה הזאת, שמכיל את ההמוגלובין, לא הייתה בו פעילות עם או בלי ATP. אבל מקטע שניים שחשבנו ששם תהיה הפעילות, גם כן איבדנו את רוב הפעילות. ואז עשינו ניסוי פשוט, אמרנו אולי במקטע אחד, אולי יצא חוץ מהמוגבין עוד משהו שנחוץ לפעילותו של מקטע שניים. ואכן, הוספה של מקטע שניים, מקטע אחד למקטע שניים, שחזרה בחזרה לגמרי את הפעילות הזאת. ובכן, זה היה ניסוי מאוד פשוט, כי מקטע שניים הכיל אלפים שונים של חלבונים. אבל מקטע אחד שחשבנו שמכיל המוגלובין, מכיל עוד מספר חלבונים, וביניהם חלבון שהיה נחוץ לפעילות המערכת תלוית ה-ATP. לכן אני רואה את הניסוי הפשוט הזה כניסוי המפתח, הצד הראשון החשוב בפעילות המערכת. עכשיו, באותה עבודה, שפורסמה אז באותו עיתון, אנחנו גם ניקינו את הגורם הפעיל ממקטע מספר אחד, מתברר שזה חלבון לא רגיל, חלבון מאוד קטן, וגם יציב לחום. אם מרתיחים אותו, הוא נשאר פעיל, שזה לא רגיל לגבי חלבונים, כרגיל חלבונים מאבדים את הפעילות שלהם. ומתברר שהוא יציב לחום בגלל שהוא קטן כל כך, הוא מתקפל בחזרה לאחר החימום, וזה עזר לנו גם לניקוי, כי אם אנחנו פשוט לקחנו מקטע מספר אחד וחיממנו אותו חזק, פישלנו אותו, כל החלבונים, כולל ההמוגלובין, שקעו, החלבון שלנו נשאר בנוזל העליון, כמעט נקי לגמרי, ולכן היינו יכולים לזהות אותו. Okay. אבל לא ידענו מה הוא עושה. אז עכשיו אנחנו ניגשים באמת פריצת הדרך התשובה השנייה. ההיסטוריה היא שב-78 היית בשנת שבתון במכון לחקר הסרטן פוקס צ'ייס של יד פילדלפיה במעבדה של ארני רוז המנוח. ואתה בעצם, כאשר היית שם, היה בידיך חלבון הקטן, המסתורי הזה, ואהרון הצטרף אליך במהלך הקיץ, אני חושב. בסוף השבתון. בסוף השבתון, ובעצם הרצון שלכם, אם אני מבין נכון, היה לדעת מה עושה החלבון הקטן הזה, שהופך, שחיוני לפירוק תלוי אנרגיה של חלבונים. ומה מצאת? מצאנו ככה. היה בידינו שני דברים. היה אחד החלבון הקטן, שעכשיו אני כבר יכול לגלות את שפור יוביקוויטין, אז קראנו לו משהו APF1, פקטור מספר אחד של המערכת, ואחר כך התברר שזה יוביקוויטין, והיה בידינו מקטע מספר שניים, שזה כל היתר. התברר שזה יוביקוויטין כי היה ידוע חלבון. כן, נקדים. אנחנו לא ידענו, אבל היה ידוע חלבון בשם יוביקוויטין, שמצאו אותו בכל תא. לא ידעו מה תפקידו. בהתחלה חשבו שהוא איזה הורמון של הטימוס, התברר שזה לא נכון, ואז לא ידעו מה הוא עושה. אבל היה חלבון והיה לו שם. עכשיו, אנחנו בידדנו אותו כחלבון שנחוץ לפירוק החלבונים, ואחרי שמצאנו איך הוא עובד, תכף אני אספר אותו, גם התברר ששני החלבונים הם אותו החלבון. כן. ואז מאז הפך שמו מ-APF1 ל-Ubiquitin, שזה הרבה יותר טוב. קל להגיד. קל להגיד, כן. אבל זה Ubiquitin. אז היה בידינו Ubiquitin נקי לגמרי, והיה בידינו מקטע מספר שניים, שהוא היה מלוכלך לגמרי, לא ידענו אם יש בו אנזים אחד, או אם יש בו 100 אנזימים, שחלק מהמערכת.
ומה שעשינו, בגלל שהיה לנו כבר חלבון אחד, שאלנו איך הוא עובד, חשבנו אולי הוא מפעיל איזה פרוטאזה במקטע מספר 2. כי יש, היו ידועים חלבונים קטנים שהיו או מעכבים או מפעילים של חלבונים גדולים יותר. של, ומפעיל כרגיל נקשר באופן לא קוולנטי, באופן לא חזק למופעל. וחשבנו, שאלנו האם הוא נקשר בצורה כזאת ואולי נמצא מה המופעל על ידו. אז סימנו אותו בחומר רדיו-אקטיבי, את ה-Ubiquity, הרבבנו אותו עם מקטע מספר 2, עם או בלי ATP, ושאלנו האם הוא נקשר למשהו. הוא אכן נקשר, אבל להפתעתנו הוא נקשר הרבה יותר חזק ממה שחשבנו. קישור קובלנטי, זה קישור כימי חזק בין שני חומרים, כן. ושזה לא היה ידוע, זה לא היה לזה פרצדנט קודם בביוכימיה של קישור קובלנטי בין חלבון לחלבון. חשבתי להראות את הניסוי, אבל אחרי מחשבות חשבתי שלא כדאי, יותר מדי טכני. אבל נגיד לצורך העניין, מה שמצאנו, שהחלבון הקטן הפך לו גדול בנוכחות ATP, הפך לו גדול. הוא נקשר למשהו, הוא נקשר למשהו חזק מאוד. ואז ביחד עם ארני רוז מצאנו שהוא נקשר בעצם לסובסטרט, הוא נקשר לחלבון שצריך לפרק אותו. וזה עוד פעם ניסויים שאני לא אכנס, תרשו לי לא, אבל, כי זה יותר מדי טכני, אבל זה היה עיקר הממצא. וכשמצאנו את זה, פתאום הבנו מה שקורה. כלומר, אז הייתה לנו היפותזה. אני עבדתי כמעט 10 שנים בלי היפותזה. כי היה מוקדם מדי, כי לא ידענו, ידענו רק שצריך ATP, שצריך אנרגיה, אבל לא ידענו שום דבר יותר מזה. אבל עכשיו שידענו, בעצם גם הבנו שה-ATP נדרש בשביל קישור החלבון, הקישור הקוולנטי, לא בשביל הפירוק עצמו, אבל בשביל הפירוק, בשביל הקישור. ואז הצענו שהקישור הוא בעצם סימון, הוא בעצם סימון החלבון, איזה חלבון יהיה מפורק. וזה מודל שהוצע ביחד עם ארני רוז, עוד פעם כאן, וזה מה שאני מראה למעלה, בחלק העליון של השיקופית הזאת. וזה מה שפורסם אז באותה עבודה ב-1980, שזה פרי העבודת הקיץ של אז, של 1979. הצענו שהחלבון, עוד לא ידענו שקוראים לו ubiquiting, אז קוראים לו APF, הוא נקשר ל... חלבון שצריך לפרק אותו, וכאן צריך ATP, ואז נוצר חלבון שאליו קשורות, וגם גם כן מצאנו כרגע, זה לא חשוב, מספר מולקולות של החלבון הקטן, או יוביקוויטין. ואז הצענו שחייבת להיות איזושהי פרוטאזה, זה כבר הייתה היפותזה, חייבת להיות איזושהי פרוטאזה שמפרקת אך ורק חלבונים שמצומד אליהם יוביקוויטין. וזה בעצם הסוד של הבררנות. כלומר, הבררנות, הבחירה היא הבחירה של איזה חלבון יתקשר אליו היוביקוויטין, ואחר כך אותו הפרוטאזה שמוצעת, ההיפותטית, הייתה מפרקת חלבונים אך ורק אחרי קישור ליוביקוויטין, וזה גם אומר, זה גם מראה לנו כיצד חלבונים שלא קשורים ליוביקוויטין מוגנים בעצם בפני הריסה. ואחר כך אמרנו שצריך להיות גם איזשהו שחזור של ה-APF1 או ה-Ubiquitin, כך שיוכל להשתמש, נוכל להשתמש בו עוד. ובכן, זו הייתה בעצם הנקודה שבה אנחנו הצענו היפותזה כיצד מפורקים החלבונים וכיצד ATP מעורב, או האנרגיה מעורבת בתהליך הזה. אוקיי, אז באמת שני ניסויים קריטיים. הניסוי הראשון הוא הוביל להבנה שיש חלבון קטן חיוני לפירוק חלבונים. הניסוי השני היה שהראה שהחלבון הקטן הזה באמצעות השקעת אנרגיה נקשר לחלבונים שמיועדים לפירוק, יוצר שרשראות צדדיות, ו ככל הנראה הוא סמן של אותם חלבונים. זה היה עוד ניסוי, שלושה ניסויים קריטיים, כן. והניסוי הקריטי הראשון שעוד עשיתי אצל טומקינס, שנדרשת אנרגיה לפירוק. זה היה עוד ניסוי, שלושה ניסויים קריטיים, כן. והניסוי הקריטי הראשון שעוד עשיתי אצל טומקינס,
שנדרשת אנרגיה. כן, כן, אני אמרתי ש... אוקיי, סליחה. דורש אנרגיה, אוקיי. עכשיו, עדיין אתה עומד עם פרקציה 2, אני חושב, קראתם לה, שמכילה בעצם כמעט את כל חלבוני הרטיקולוסים, מאות אלפי חלבונים, וצריך לדעת מה קורה עכשיו, מי משתמש בסימון הזה של יוביקוטין כדי לפרק חלבון שנועד לפירוק. וזאת משימה שביוכימאי כמוך נועץ בה את שיניו בעקשנות ומגיע לתוצאות במהלך משהו כמו חמש, עשר שנים, עשר שנים, באמת, עד סוף. 1980 ו-1990, כן. ב-80 עוד לא התחלת לפרק, כן? התחלת כבר לפרק את המערכת? אוקיי. אז אולי תגיד בעצם מה הייתה הגישה העקרונית שלך ומה מצאתם בסופו של דבר. הגישה העקרונית הייתה, עוד פעם, עכשיו אנחנו חשבנו, עכשיו ניסינו לקטע את מקטע מספר 2. ואמרנו, צריך להיות שם לפחות שני אנזימים, זה מה שהצענו. אנזים אחד שקושר יוביקוויטין לחלבון, ואנזים השני שמפרק חלבונים שקשורים ליוביקוויטין. והתחלתי בעצם עם מהו, התחלתי לפי הסדר, מהו האנזים שקושר יוביקוויטין לחלבון, וידענו שהוא גם צריך ATP. ולהפתעתי מצאתי שזה לא אנזים אחד, אלא שלושה אנזימים. אחד, שניים, שלוש. קראנו לו אנזים אחד, אנזים שניים, אנזים שלוש. מה הם עושים? אני לא רוצה. לא רוצה להיכנס בכוונה, כי זה, אני הייתי רוצה שלא תהיה, זאת לא תהיה הרצאה מדעית, אלא משהו לקהל הרחב. אבל זה היה קשה. גם היה לנו, בעצם, היה לנו מפתח. המפתח היה יוביקוויטין עצמו. כי הניקוי של היוביקוויטין שבהתחלה עשינו, הוא עזר לא רק למצוא שהוא קשור לחלבונים, אלא גם עזר למצוא איזה אנזימים עובדים איתו, כי האנזימים האלה יש להם זיקה ליוביקוויטין, ולכן ניקינו אותם בתור מה שנקרא חומרטוגרפיה של זיקה, שהם יכולים להתקשר ליוביקוויטין עצמו, אחר כך הוצאנו אותם, בדקנו איך הם עובדים. ואלה הם האנזימים, כאשר אחד מהם הוא אנזים שמפעיל יוביקוויטין בעזרת ATP, ואז הוא הופך בצורה מופעלת. כי צריך... יש לנו פה שלב ראשון של ATP משתמש. זיהיתם גם באותו הזדמנות שלב ראשון. כיצד, מי עובד, ה-ATP עובד עם האנזים הראשון שמפעיל את היוביקוויטין, ואחר כך יש האנזים, זה האנזים השלישי, האנזים השני נפסח עליו, האנזים השלישי, מספר 3, הוא חשוב מאוד, כי הוא עושה שני דברים. הוא מכיר לאיזה חלבון לצמד את היוביקוויטין. כלומר, כאן יש השאלה הגדולה, מאיפה הבררנות? הבררנות היא בעצם בגלל אנזים מספר 3, כי אנזים מספר 3 מצד אחד מכיר את אותו הנסע של היוביקוויטין, יכול להעביר יוביקוויטין, מצד שני קושר את הסובסטרטים הספציפיים. ויש לא רק אנזים מספר 3 אחד, עכשיו ידוע כל הגנום האנושי, ידועים כ-600 אנזים E3, שכל אחד מהם מכיר סיגנלים שונים או סמנים שונים בחלבונים וקושר אותם ומעביר אליהם יוביקוויטין. אז זה בעצם, זה את המערכת של E1, E2, E3, שלקח לנו כמה שנים טובות, כן. אחר כך עבדנו על החצי השני, כאן גם אחרים עבדו, אני צריך להזכיר, היה חוקר בשם רקסטיינר, שגילה בעצם את הפרוטאזה ההיפותטית הזאת, שאנחנו הצענו אותה, זה נקרא הפרוטאוזום, פרוטאוזום, והוא לא פרוטאזה, הוא קומפלקס גדול שבנוי מהרבה חלבונים, שקושר חלבונים שנקשר אליהם יוביקוויטין מפרק אותם. ואחר כך יש עוד אנזימים אחרים שגם אנחנו עבדנו עליהם, שמשחררים יוביקוויטין חופשי למחזר אותם בשביל להשתמש בהם עוד פעם. מה שהייתי רוצה לראות, להגיד, שבסופו של דבר זה עכשיו המערכת הידועה כיום על המנגנון, על המערכת הביוכימית שמפרקת חלבונים, זה מה ש... מלמדים כבר בטקסטבוקים, אז כנראה שזה נכון. עם זאת, בעצם זה אישור של אישור והרחבה של ההיפותזה הראשונה. אז היינו מזליסטים, היינו
נכונים, שבאמת הדבר, שזאת, זה המערכת באופן כללי, אבל כמובן יש הרבה יותר פרטים, יש לנו לא האנזים אחד שקושר יוביקוויטין לחלבון אלא שלושה וכן הלאה. אבל סך הכל אנחנו קיבלנו את הפרטים ואת הפרטים הביוכימיים של התמונה הראשונית. כן, אז המערכת הזו שעלתה למעשה בתחילת שנות ה-90 כמעט עזבת אותה, נדבר על זה תכף. עכשיו היא נושא מחקר של מאות, אם לא אלפי קבוצות בעולם, שעוסקות בכל מיני אספקטים שלה. אבל עדיין יש שאלה גדולה, שלמרות הידע העצום שמצטבר, עניין הסלקטיביות. האם הוא נפתר? האם אנחנו יודעים למה לחלבון אחד יש זמן מחצית חיים של שעה, ולאחר של 4 ימים? כן, כן, בהרבה מקרים ידוע, והסוד נעוץ באנזימי ה-E3, האם הוא נקשר או לא נקשר לאנזים E3, ונקשר באיזה זיקה ובאיזה מהירות האנזים E3 עובד עליו. כלומר, הבררנות היא באנזימי ה-E3, ואין ספק בזה. למשל, אנחנו נדבר אחר כך על אנזים במחזור התא בשם ציקלין, שמתפרק תוך דקות, זה בגלל שהוא נקשר לאנזים E3 מסוים בצורה הפעילה שלו ומפורק. עכשיו כמובן יש כאן הרבה פרטים שלא דיברתי עליהם, כי אנזים, אם חלבון צריך להתפרק במצב בזמן מסוים או באזור מסוים בתא, אז צריך להיות איזה מנגנון מדוע רק בזמן הזה החלבון נקשר לאותו האנזים ה-E3 שלו. אז זה כרגיל או שינוי האנזים E3 לצורה פעילה, או שינוי החלבון שצריך להתפרק גם כן לצורה פעילה על ידי סימון מוקדם, נגיד סימון על ידי זרחן או סימון על ידי שינוי אחר. לאחר שראינו את המערכת כפי שציירתם אותה בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, והבנתם אותה באופן כללי, העניין במערכת הלך וגבר, ואז קבוצות רבות אחרות גילו אספקטים שונים של המערכת הזו. אולי אתה יכול להגיד רק בכמה מילים מה המקום של מערכת היוביקוויטין בביולוגיה, כפי שזה נראה היום. כן, קודם כל איך היו התגליות של חוקרים אחרים. אני חושב שזה התבסס על הגילוי הביוכימי הראשוני שלנו, אחרי שידעו שיוביקוויטין חשוב, וגם על הניקוי של האנזימים השונים של המערכת. כמו, מכיוון שהאנזימים האלה נוקו, הם היו יכולים לשבט אותם או למצוא אותם בתוך הגן, ולמצוא את הגנים. ‫למצוא את הגנים. ‫כלומר, כאן כבר הפעילו ‫גנטיקה מולקולרית. ‫ההתחלה הייתה ביוכימיה, ‫מה זה מה שעשיתי. ‫אחרים עשו את הגנטיקה המולקולרית. ‫בעזרת הגנטיקה המולקולרית ‫היה אפשר למצוא תפקידים, ‫כי אפשר לעשות, אפשר לפגוע בגן ‫ולראות איזה תפקידים ייפגעו. ‫ואז מצאו שמערכת היוביקוויטין ‫חשובה כמעט בכל תהליכי הגוף החי. ‫היא חשובה במחזור התא, בחלוקת התא, היא חשובה בתיקון של DNA של החומר התורשתי, היא חשובה בהעברת אותות, חשובה במערכת החיסונית, בתגובה החיסונית, חשובה בהתפתחות העובר, כלומר כשהעובר מתפתח מהביצה אחת ומצמיח ידיים ורגליים, כל זה גם מערכת היוביקוויטין מעורבת בזה, ומעורבת בזה כי היא או שמפסיקה את הפעולה של בקרים חיוביים, או שמאפשרת את הפעולה של בקרים שליליים. כלומר, זה הכל, המערכת היוביקוויטין עובדת על אנזימים מבקרים, ולכן היא חשובה. היא חשובה על מחזור התא, במחזור התא, זה אמרתי, חלוקת תאים. מכיוון שמצאו שמערכת היוביקוויטין חשובה בתפקידים בסיסיים, במצב של
של, של מצב הבלי, אחר כך גם מדעי הרפואה התחילו להתעניין בזה, ומערכת היוביקוויטין חשובה במחלות, מחלות חשובות שונות, מחלת הסרטן, יש הרבה מחלות סרטן שהן בגלל קלקול במערכת היוביקוויטין. יש, זה, כאן העדות העיקרית, אבל עושה רושם שגם מחלות אחרות, כמו מחלות נוירודגנרטיביות, פרקינסון או אלצהיימר, יש לה חלק בקלקול של מערכת היוביקוויטין, כי הן נגרמות על ידי הצטברות של חלבונים אבנורמליים, שהם לא מפורקים בצורה נכונה למערכת היוביקוויטין. אז זה חשוב במחלה גם. חברות התרופות התחילו להתעניין בזה, ויש כבר תרופות טובות, יש כבר תרופה אחת טובה נגד סרטן מסוים, מולטיפל מיאלומה, שהיא המטרה שלה זה מערכת היוביקוויטין, ונהנים מההשפעות הטובות של התרופה הזאת אלפים רבים בעולם. ובכן, יש השלכות גדולות גם במדעים הביולוגיים וגם במדעי הרפואה. אוקיי, אז אנחנו עומדים בתחילת שנות ה-90, ובעצם התגלית על כל פרטיה אוספת הד, ואתה מוכתר בפרסים שונים וכן הלאה, והרבה אנשים מעבירים את שטח המחקר שלהם לאספקטים של המערכת הזאת בביולוגיה, בענפים שונים של ביולוגיה, ואתה דווקא מחליט במידה מסוימת לעזוב את המערכת הזאת ולעשות דבר אחר. מאז אמצע שנות ה-90, זאת אומרת כבר שני עשורים, אתה עובד על רגולציה, על הבקרה של חלוקת התא. מדוע, איך הגעת לזה? מדוע אתה חושב שזה בעיה חשובה? ומה מצאת? הגעת לזה כי עד עכשיו עבדנו על המערכת הביוכימית הבסיסית. וזה לא היה, היו עוד כל מיני פינות שלא היו ברורות, והיו, לא הכל היה ברור גם בביוכימיה הבסיסית, אבל חשבתי, עכשיו הייתי רוצה לדעת, והשתמשנו עד עכשיו בחלבונים לא טבעיים, לא טבעיים, לא אותם החלבונים שהחומר מפרק אותם, השתמשנו באיזה חלבון מביצה, למשל, כי הוא היה סובסטרט טוב, או מחלבון מהסלום של פרה, שגם כן היה לנו נוח. אבל זה לא החלבונים שהמערכת מפרקת באופן טבעי. אז חשבתי עוד פעם, משהו בתא, משהו חשוב, כן? משהו לא חשוב זה לא מעניין, אני חושב. ומשהו שלא פשוט לגלות, ומשהו שאפשר לגשת אליו בביוכימיה. עוד פעם, אני עדיין חושב שהביוכימיה היא הדרך, והמדע הרדוקציוניסטי, היא הדרך, ביחד כמובן עם דברים אחרים, גנטיקה מולקולרית, אבל היא הדרך למצוא איך דברים לגמרי חדשים עובדים. רציתי לדעת כיצד המערכת היוביקוויטין מעורבת במחזור התא. אני רוצה להגיד מה זה מחזור התא, זה אותם התהליכים שבו התא מכפיל את עצמו. והמחזור התא הוא חשוב, אנחנו צריכים להבין אותו, כי צריך להיות בקרה על מחזור התא. אם אין בקרה על מחזור התא, אז יש מחלות קשות, נגיד סרטן, זה בגלל עיבוד הבקרה על חלוקת תאים, תאים מחולקים ללא בקרה. אז חשוב מאוד כיצד מערכת חלוקת התא עובדת. והיה ידוע שחלבונים מסוימים עולים ויורדים במחזור התא. חלבוני בקרה עולים, כי הם מיוצרים, יורדים, לא היה ידוע איך, חשבו איזה פרוטאזות מסוימות, אני חשבתי, זה מערכת היוביקוויטין, בוא נבדוק איזה חלבונים, איזה אנזימים גורמים לכך, וכיצד האנזימים האלה מבוקרים. ועוד פעם, אני חושב שאנזימי E3 הם לב המערכת, וחיפשתי אנזימי E3 שמצמדים יוביקוויטין לאותם בקרי התא, חלבונים בשם ציקלינים, או חלבונים שמעכבים ציקלינים, כולם זה כמו
אוסילטורים עולים ויורדים, והעלייה והירידה חשובה בשביל להזיז את מחזור התא לשלב הבא. ועבדתי על שני אנזימים, שמות לא חשובים, מצאתי אותם, והרבה על הבקרה, ועכשיו אני עובד על בקרה של אנזים מסוים שמוציא את התאים מהשלב של המיטוזה, שההתחלקות של הכרומוזומים, הוא חשוב בשביל חלוקה נכונה של הכרומוזומים, ובעצם עכשיו אני עובד רק על האנזים שמבקר את היוביקוויטי, את ה-E3 הזה, לא כך על ה-E3 בעצמו, כך שהגעתי ממערכת היוביקוויטין למערכת שמבקרת את מערכת היוביקוויטין. אבל התהליך הוא חשוב, התהליך הוא מסובך, לוקח לי הרבה זמן. אני דווקא שמח. מה שקשה הוא מעניין, כן, כן. אני רק רוצה לומר, כעד למה שאתה עושה בשנים האחרונות, שהמערכת שאתה עובד עליה, למרות שהיא כאילו סעיף קטן, אחד מרבים של מערכת יוביקוויטים של E3, היא מסובכת מבחינה ביוכימית וביולוגית אפילו, הרבה יותר מהמערכת שפענחתם כאן. כן, אני מאמין בשיטה הרדוקציוניסטית, אם אנחנו רוצים להבין תהליך, קודם כל צריך לקחת את התכונה הכללית, תהליך חשוב וגדול, ואז לבדוק פה שלב שלב. אי אפשר להבין את התכונה הכללית עד שלא נבין את כל השלבים, ואז נשים אותם ביחד ונקווה שנבין אותם. נכון, מבחינה מתודולוגית, מבחינה דרך המחשבה, היא לאורך כל הקריירה שלך, עד כמה שאני יכול לקבוע, היא אותה דרך המחשבה, כפי שביטאת אותה. אני מתעקש גם להמשיך איתה. עד היום הזה. אנחנו מתקרבים ככה לסיום השיחה, ואני רוצה לומר ש... מהיכרות באמת קרובה עשרות שנים, מהיום הראשון שהכרתי אותך עד היום, היום לא כי יש לנו רעיון כזה, אבל כל יום אחר בשבוע אתה נמצא ליד שולחן העבודה ועושה ניסוי. וזה די נדיר, זה נדיר אצל אנשים במעמדך ובגילך, אבל זה גם נדיר בין הצעירים של היום, אני מוכרח לומר בצער. ורציתי לשאול אותך, ברור שאתה אוהב לעשות ניסויים, אבל האם אתה חושב שמלבד העניין האישי שלך, שאתה כל כך נהנה לעשות ניסויים, האם אתה חושב שיש איזה עניין עקרוני שמי שמוביל קבוצת מחקר, ירטיב את ידיו בניסויים בעצמו? אני חושב שזה חשוב, חשוב מאוד. האם זה חשוב לכולם? אני לא יכול להגיד, אבל לי זה חשוב מאוד. למה זה חשוב לי? בוא נראה מה שזה חשוב לי ומה אני מציע לאחרים. לי זה חשוב, כי אני אוהב את זה. אני אוהב את עבודת הכפיים. כמו שאני אוהב לעבוד בגינה, והרבה יותר אומר לי, אם אני שותר לבד משהו, ואחר כך זה צומח יפה, מאשר אם אני הייתי אומר לגנן, תשתול. אני חושב שזה הרבה יותר כיף לעשות את זה לבד. אותו דבר גם בניסויים. עכשיו, כמובן, בניסויים אי אפשר הכל. צריך קבוצת מחקר, אי אפשר לעשות הכל לבד. אבל אפשר לעשות חלקים טובים, לפעמים חלקים קשים שהסטודנטים לא רוצים לעשות, כי זה קשה מדי, נראה. או חלקים חדשים, או סתם חלקים בעבודה. עכשיו, לי זה נותן המון, כי זה נותן לי המון התרגשות. כשאני עושה את הניסוי, אני נורא מתרגש מה יהיו התוצאות. לי זה גם נותן, מפעיל לי את המחשבות תוך כדי הניסוי. כלומר, אני חושב שיש איזה קשר בין הידיים ובין המוח. כשהידיים עובדות, אז גם המוח, אני חושב, עובד יותר חזק. חוץ מזה, אני רואה את הפרטים הקטנים של הניסוי. אם היה עושה את זה סטודנט או טכנאי ומשהו לא מצליח, ולא הייתי יודע את הפרטים הקטנים, לא הייתי יכול לתת לו עצה טובה. אם אני עושה את זה גם לבד, אני יכול לתת לו עצה טובה. אז התרגשות, זה מועיל, זה כיף, זה נהנה מזה, אז הכל, כל הדברים הטובים בעולם. פרסומת, עשה זאת
לעשות בעצמך. יש דברים שדווקא אני לא אוהב לעשות בעצמי, להרכיב מרהיטים, אני שונא. תגיד את זה לאיקן. אבל האם אני מציע את זה לאחרים? אני מציע את זה להרבה אחרים, כי הרבה אחרים לא עושים ניסויים, בגלל שעסוקים, הם צריכים לכתוב מענקי מחקר, הם צריכים לכתוב מאמרים, הם צריכים לטלפן בטלפון למישהו, הם גם צריכים לתת עצות לסטודנטים שזה בסדר, אני חושב. אבל אני חושב שזה לוקח יותר מדי זמן. אני חושב שאם היו עושים, אם היה חלק, היו ממשיכים אחרי הפוסט-דוקטורט, אחרי שנהיו חוקרים עצמאיים, היו גם ממשיכים לעבוד, לעשות ניסויים, זה היה מוסיף להם, מוסיף להם הרבה. עכשיו, לא לכולם, תלוי, תלוי. יש אנשים שלא צריכים את זה. אז אני לא אומר, לכולם תעשו את זה, אבל אני אומר, תנסו, תנסו. זה גם כיף וגם מועיל. כן. אני מוכרח להסכים איתך. אני חושב שהייתה שיחה מאוד נחמדה ונעימה, ונעים היה להיזכר גם בדברים נפלאים שקרו במעבדה, שקורים עדיין. ואני מוכרח להודות לך. תודה רבה. תודה רבה, כן.